אז אתם כבר יודעים שלא יכול לעבור שבוע פה בקופטר דיל בלי שאני אסקר איזה מוצר שיומי, והפעם אני הולך ממש אחורה. אני הולך לגוף התאורה החכם הראשון ששיומי הוציאו, וזה השיומי E-Lite. למעשה הגוף תאורה הזה זה גוף תאורה שאני משתמש בו כבר המון המון זמן, אבל חיכיתי שאני אוכל לבדוק אותו בכמה סיטואציות שונות, בחדרים שונים, כדי לבדוק באמת אם הוא מתאים לכל סוגי החדרים. ויש לי תשובה בשבילכם היום, יש לי גם כמה עדכונים לגבי דברים שאני ממש אוהב בגוף תאורה הזה, ודברים שאני פחות אוהב. אז היום אנחנו נסתכל על הגוף תאורה האגדי הכי משתלם של שיומי, ונדבר על מה טוב בו ומה לא. בואו נתחיל. מה קורה חברים? אני צביקה וברוכים הבאים לקופטר דיל. אני מסקר פה גדג'טים כבר כמה שנים ואני מזמין אתכם להיות חלק ממה שאני עושה פה ביוטיוב. ממש בזמן הקרוב אני הולך לשלוף גדג'ט פה מתחת לשולחן, ובגלל שאני דוחה את זה כבר די הרבה זמן אני כבר מגלה לכל מי שצופה בסרטון הזה, אחד הגדג'טים שאני הולך לחלק הולך להיות בסרטון הבא. אז אתם רוצים לצפות בסרטונים האלו עד הסוף? אני מבטיח לכם, זה הולך להיות בסרטון הבא. זה הולך להיות לאחד מהאנשים הפעילים בערוץ שעשו מנוי. זה אומר, לחצו על הכפתור האדום, פה למטה. אז תלחצו עליו, תכתבו לי איזו תגובה חמודה, ואתם בפנים, בתוך החלוקה הזאת, אחד מכם מקבל את זה. אז בואו נדבר רגע על השיומי E-Lite, וחבל אני מוציא רגע את הקופסה, כי הדבר הראשון ששונה במנורה הזאת זה הקופסה שלה. כמו שאתם כבר יכולים לראות פה, הקופסה לבנה, שם הקופסאות של נורות שיומי או גופי התאורה של שיומי מגיעים, קופסאות חומות כאלה מקרטון, ופה באמת אפשר לראות ששיומי יצאו מגדרם כדי להפוך את זה לאיזשהו מוצר מדף שנראה טוב. עכשיו, המנורה עצמה היא מנורה יפהפייה. אם תסתכלו עליה בזמן שהיא נמצאת על התקרה של החדר, היא מאוד מינימליסטית, אבל מצד שני רואים שיש לה איזשהו סטייל וסגנון, וזה אחד הדברים שאני הכי אוהב במנורה הזאת. ובאופן כללי, רוב האנשים שהגיעו אליי לחדרים מאוד התלהבו מהעיצוב של המנורה הזאת. אפשר גם למצוא אותו היום בהרבה מאוד חברות מתחרות, אבל בלי כל המנגנונים החכמים של שיומי, שאנחנו תכף נדבר עליהם. אז זה למעשה הגוף תאורה הכי משתלם של שיומי. ושאני אומר הכי משתלם, אני מתכוון לזה שאתם כנראה תוכלו להזמין אותו באזור 250 שקלים, עם שלט שיומי שהוא לבד נמכר במשהו כמו 60 או 70 שקלים. אז האפשרות לקבל מנורה יחד עם שלט חכם, שתכף נדבר על מה המשמעות של זה, היא כבר יותר משתלמת משאר המנורות ששיומי הוציאו אחרי הגוף תאורה הזה. אז זה כבר איזשהו יתרון שיש במנורה הזאת על פני אחרים, יתרון המחיר. אחת עוצמת תאורה, אנחנו מדברים על גוף תאורה שמתחיל ב-0.1 לומנס, שזה נקרא מצב מונלייט, מצב ששיומי המציאו במצב שבו למעשה אתם סוגרים את האור, אז המנורה עדיין דולקת בתנאי תאורה מאוד נמוכים שיאפשרו לכם עדיין להיכנס לחדר גם שסגרתם את האור לגמרי ולראות משהו. מעולה, מעולה, מעולה ללילה. המצב הזה, אם יש לכם בכל הבית גופי תאורה של שיומי, יאפשר לכם להתהלך באמצע הלילה בלי להעיר אף אחד ובלי להדליק את האור, שזה פטנט אדיר ששיומי למעשה מספקים בכל המנורות שלהם. מבחינת עוצמת תאורה מקסימלית, אנחנו מדברים פה על משהו כמו 2000 לומנס, שזה גם מביא אותי קצת לחיסרון של המוצר הזה. ראינו כבר גופי תאורה שמגיעים ל-3500 לומנס או 2200 לומנס, שמתאימים יותר לסלון או למקומות שבהם יש לכם חדרים גדולים או גדולים מאוד. אז אני ממליץ לכם להיכנס לכפתור ה-I ולצפות בסקירה של הגופי תאורה הגדולים יותר, אם זה האזור שאתם רוצים להעיר. אם אתם רוצים להעיר את החדרים שלכם, או לדוגמה את המטבח, זה עדיין יכול להיות גוף תאורה מצוין, ואנחנו נמשיך לדבר עליו עכשיו. אז מנורת השיומי E-Lite היא למעשה בדגם 320 או YLXD01YL, זה הדגם המלא שלה, היא למעשה המנורה או הגוף תאורה הראשון ששיומי הוציאו, שהוא למעשה גוף תאורה מתאים לתקרה. ולמעשה אנחנו מדברים פה על גוף תאורה עם 240 נורות לד בפנים, 28 וט ומערכת התקנה מהירה. שזה אומר למעשה שאפשר להתקין ולפרק את הנורה הזאת בקלות, את הגוף תאורה עצמו בקלות מהתקרה, אחרי שתתקינו את המתאם של שיומי לתקרה שלכם. זה אומר שגם אם הגעתם למצב שעוד 6 שנים או 3 שנים, שזה הזמן המינימום, אם בהנחה והפעלתם את המנורה הזאת, כל הזמן היא תחזיק לכם 25,000 שעות, שזה בערך 3 שנים, אז כדי להחליף אותה, אתם לא תצטרכו להזמין חשמלאי. כל מה שתצטרכו לעשות זה ללחוץ על שני קליפסים בצדדים, להזמין מנורה חדשה או גוף תאורה חדש ולהתקין אותו במקום. זה משהו אדיר שיש פה, זה מערכת ההתקנה המהירה של שיומי שהיא קיימת כמובן בגוף התאורה הזה. בואו נדבר רגע על חיבוריות ובית חכם.
למעשה, הגוף תאורה הזה הוא החכם ביותר שתוכלו להשיג מהעולם של שיומי, בגלל זה שהוא מגיע עם שלט. יש לכם גם וי-פיי, גם בלוטוף, וגם את היכולת מן הסתם לעבוד עם השלט והכפתור הרגיל של התאורה, המתג הרגיל כמובן לחדר. אז בואו נדבר רגע על האפליקציית מי הום. זו האפליקציה של שיומי, כבר סיכרנו אותה בכל כך הרבה סרטונים, אבל היא מאפשרת לכם לשלוט בכל פרמטר שקשור לגוף התאורה הזה, בין אם זה הגוון של התאורה שלנו, אם אנחנו רוצים שהוא יהיה צהוב יותר או לבן יותר, בין אם זה עוצמת התאורה או פריסטים נוספים שאפשר להגדיר. המנורה הזאת, הגוף תאורה הזה כל כך חכם, שהוא יודע אפילו לדבר, אם יש לכם צמיד מי בנד כמו שלי פה, אז הוא יודע לדבר עם המי בנד. ואם לא ראיתם את הסקירה שעשיתי על הצמיד מי בנד של שיומי, תיכנסו עכשיו לכפתור I כדי לראות אותה. אבל השורה התחתונה היא, שאם התקנתם את זה בחדר שבו יש לכם, לצורך העניין, המיטה שלכם, אתם תוכלו להגדיר שבזמן שאתם נרדמתם, יכול להיות שני הצהריים או משהו, הגוף תאורה הזה מכבה את האור. זה גם יחסוך לכם כסף וגם יאפשר לכם לישון טוב יותר. אגב, כיבוי אור, שוב אני מזכיר, עובר למצב מול נייט, שזה לא כיבוי מוחלט. אפשר לראות עדיין דברים בחושך, בחדר, זו תאורה מאוד מאוד עדינה שלא מפריע לכם לעיניים, וזה משהו פשוט אדיר. מבחינת שאר הפונקציות החכמות, כמובן השלט עצמו, שיאפשר לכם לשלוט גם בכמה גופי תאורה של שיומי. לדוגמה, אתם יכולים להקים צי תאורה משלכם או קבוצת תאורה משלכם, שבלחיצה אחת על השלט תוכלו לעמם את כל האורות. מעולה אם יש לכם סלון עם כמה גופי תאורה, או אם לצורך העניין אתם רוצים לעמם את כל הבית בכמה לחיצות, זה משהו שאתם תוכלו לעשות עם השלט של שיומי, שתקבלו אותו למעשה במתנה יחד עם הגוף תאורה הזה. אפשר להזמין את הגוף תאורה בגרסה ללא שלט, אני שם לכם קישור לזה גם בתיאור של הסרטון, אבל שימו לב שהמחיר לא כזה גבוה מבחינת ההבדל, אז עדיין הייתי הולך על הגרסה עם השלט. אז אחרי שאמרתי את כל מה שיש לי להגיד על הגוף תאורה הזה, אני ניסיתי אותו בכמה חדרים, ואני חייב להגיד שהוא מעולה. אפילו עכשיו, בזמן שאני מדבר איתכם, זה הגוף תאורה שנמצא מעליי. ואם יש לכם חדרים בבית שאתם רוצים להעיר, זה כנראה גוף התאורה האולטימטיבי. יתאים גם במיוחד אם אתם רוצים להעיר מקום, שטח קטן יחסית, כמו מטבחים וכאלו, שגם ככה באותו אזור יש תאורה חיצונית של הסלון שמגיע לשם, או חלונות וכולי. אבל אני עדיין ממליץ למי שרוצה להתקין נורה או בית או גוף תאורה בסלון שלו, ללכת על גוף תאורה גדול יותר, כמו זה שאני כמובן המלצתי עליו בכפתור ה-I פה למעלה. אז אני מקווה שנהנתם רגע מהסקירה הזאת. מדובר בהחלט בגוף תאורה מהפכני, חכם, מדבר בווי-פיי ובלוטוף, מדבר עם האפליקציה, וכמובן המתק תאורה שלכם עדיין יעבוד. אז שיומי הביאו פה איזשהו מוצר שכולם קנו, כולל אני, ואני חייב להגיד שאני מאוד מרוצה ממנו. כמו תמיד אני שם לכם בתיאור של הסרטון פה למטה, קישורים לאיך תוכלו להשיג את המוצר וכמה הוא עולה. אני הייתי צביקה מקופטר דיל, ואתם יותר מוזמנים להיכנס לצפות בסרטון הזה פה באנגלית ברוטור דיל ולתת לי לייק ככה ואיזו מילה טובה. אני ממש אוהב את זה שאתם עושים את זה ואתם באים לבקר גם שם. מעבר לזה כמובן להירשם אלינו פה לקופטר דיל ולהיכנס לשני הסרטונים שאני שם לכם פה מצד ימין שלי, שהם כמובן הסקירות על הגופי תאורה האחרים של שיומי. תודה רבה שצפיתם, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יאללה ביי.